נוגה. בואו לפה, לפה, אליי, נוגה, אליי. טוב, קיבלנו את הקורקינטים של מייקרו לילדים. יובל שמאתגר את עצמו. יובל, בוא לפה! מאיה? הצלחת להסתובב? כן. מה נוגי? כן, זה ברקס. תעשי, אני לא יכולה. לא, אני לא רוצה. אמא עצלנית. אמא עצלנית. יאללה, תיסי. נראה איך את מסתובבת. יאללה, תראי לי, נוגה. טוב, מסתבר שהקידום... בואי, תסתובבי אליי, נוגי. בואו לפה. אל תלכו רחוק. יובל! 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 לפה! מייצ'וק! אמרת לך, תשיני את זה. נוגה ויובל, בואו לפה! מייצ'וק! בואי רגע, בואי לפה, בואי. מה? זה לא מקשיב? אמרתי לך, תשעיני אותו, אז הוא יסתובב לך. זה בסדר, אנחנו פה בגינה. הן לא רוצות כזגדות, גם נורא חם, אז קצת אנחנו מתפרים פה. וכמו שאתם רואים, זה קורקינט עם שלושה גלגלים. זה לא גלגל אחד, אז זה די בטיחותי. יש לו פה מעצור ברקס. אני מתכוונה לגובה. כן, מה קורה, חבר'ה? כיף! אה? כיף! אמא, תנסי בשבילי קצת! לא, לא בא לי, מאמי. אמא לא אוהבת. אמא לא אוהבת. אופס, תיזהרי, בובי. לא נורא, קומי. לא לעשות אופן, לעשות מכאן למטה. בזהירות. אבל איך אתה בולם? ונוגה, אל תתקרבי אליי, אוקיי? תנסי, מו. רגע, בוא נראה את שלך, יובלי. יובל קיבל את הקורקינט המיקרו של הגדולים, שהוא קצת יותר משוכלל ויותר חזק, הוא עד 100 קילו. זהו, גם המגניב איתו זה שזה מתקפל, ואפשר לסחוב את זה לכל מקום, וגם למבוגרים. אני לא נותנת להם קורקינט חשמלי, אבל כשאתם רואים הגלגלים פה מאוד מפתח לילד את היציבות. מאוד קל לניבות. נוגה, בואי לפה! לא, קיצור, מגניב את הדברים האלה. בואי, התגעגעתי אליהם. תיזהרי, מאמי, תסתכלי לאן את נוסעת. בואי, מתוקה. טוב, ללכת עם כפכפים זה לא בדיוק הכי חכם, נעל האצבע. נוגי, איך זה? כן? לא, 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 שם זה קרוב מדי לכביש, לא, תחזרי, עצרי בבקשה. את עוצרת? באמת זה ברקס. אז יופי. טוב, יש שזה גם ברקס מסתבר. זה המיקרו מקסי לילדים. יש לו גם חלק שיכול לחבר עליו, שזה כמו כיסא כזה לילדים קטנים יותר רגילי, 3-5, אבל פה הם כבר יותר גדולות. זהו. יש חלק ש... בלי את הכיסא, תשים לי. זה לא בשבילך, זה לקטנים, זה אין לנו את זה. תשיבי. אין לנו את זה. אין לנו. למה לא הזמנת את הכיסא? כי את לא צריכה, כי את ילדה גדולה. זה לקטנטנים. אז זה לא. אני יובל שם איפשהו רחוק. מאתגר את עצמו. נוגה, לא הולכת עד יובל. מאיה? בואי. בוא. בקיצור, אני הולכת לרדוף אחרי הילדים שלי פה בחום בשמש. וזה המיקרו. לקראת כיפור תערכו בהתאם. בינתיים.